שלום כולם, כאן בועז פיילר, אסטרולוג התפתחותי. אני כאן עם המסר האסטרולוגי השבועי לשבוע שבין ה-13 ל-20 במאי 2017. עוד שבוע אינטנסיבי, אני חושב שהרבה מאוד אנשים הרגישו את האינטנסיביות שיש באוויר בשבוע החולף, עם הירח המלא באקרב והמרובע בין נפטון למרס. מי שלא צפה בתחזית הקודם מוזמן לעשות כן. מה יש לנו השבוע? קודם כל ב-15 למאי יש יום שהוא מאוד מזכיר את היום של הירח המלא. הירח בעצם נצמד לפלוטו, שוב אנרגיה מאוד אקרבית באוויר, אנרגיה טרנספורמטיבית במובנים היותר חיוביים שלה, ויכולה לקחת אותנו למקומות מאוד אינטנסיביים גם במובנים החיוביים, חוויות שהן מוציאות אותנו מהיומיום ונותנות לנו באמת תחושה שאנחנו חיים. אבל החוויות האינטנסיביות האלה יכולות להיות גם לא חיוביות, אנחנו יכולים להיות מאוד רגשניים, ואנחנו יכולים להיות להיכנס לפרצי זעם, אנחנו יכולים להיות גם מאוד יצריים, וצריך לשים לב לזה. ב-15 גם מרקורי, כוכב התקשורת, כוכב הקוגניציה, ההיגיון שלנו והניווט בחיים נכנס לשור, וזה ממש מבורך, כי הוא מביא איתו הרבה יותר קונסיסטנטיות, הוא מביא איתו הרבה יותר אפשרות להתמקד בניצול יותר נכון של המשאבים שלי, של הכישרונות שלי, של הרצונות שלי. יש פה משהו שמתכנס פנימה ומתחיל לקחת על עצמו את הצעדים הדרושים לכניסה לתהליך ארוך טווח, לתהליך שבסופו אנחנו גם מביאים פירות אל השולחן, וזה מצוין. ב-17 לחודש יש לנו 150 מדויק בין יופיטר לנפטון. כל התהליך הזה של ה-150 הוא תהליך של זיכוך, תהליך שמבקש מאיתנו לא להיות אקסטרווגנדים, תהליך שמבקש מאיתנו לא לחשגות בחלומות בהקיץ ובדברים שלא באמת יכולים להתקיים על פני הקרקע, אלא לעבוד עם מה שיש בענווה. הזווית הזאת של ה-150 גם קוראת לנו לתת שירות למען הסביבה, למען העולם, למען האנשים שמסביבנו, החיות שמסביבנו, הטבע שמסביבנו, ודרך העשייה שלנו, לא רק לטפל באגו שלנו ובהכנסה שלנו ובדברים שעושים לנו טוב, אלא בעצם שיהיה פה added value, שיהיה פה ערך מוסף למי שמסביבנו, למה שמסביבנו, ככה שהפעולות שלנו גם ייתנו אל השאר, ולעשות את זה בצורה מאוזנת שלא מבטלת את עצמנו. הזווית של 150 היא גם זווית שמוציאה הרבה דברים שלא נחוצים, שלא דרושים, שלא ראויים מתוכנו, מתוך העשייה שלנו, מתוך היומיום שלנו, ועוזרת לנו להיפרד מהם. אני מציע שנעשה איזשהו תהליך אקטיבי של לחשוב על המיון הזה בתוך החיים שלנו ובתוך עצמנו, אחרת זה יכול לעלות בצורה שהיא פחות רצונית ויותר נכפית. 19 לחודש וה-20, שוב ימים אינטנסיביים. ב-19 לחודש יש לנו איחוד של כמה בעצם, כמה אספקטים בשמיים. יש גם 150 בין מרס לשבתאי. 150 מאוד מאוד לא נעים, זה זווית מאוד לא נעימה, זה אנרגיה מאוד אינטנסיבית, אנרגיה קשה, אנרגיה שבה אנחנו מרגישים שמה שאנחנו רצינו להוציא לפועל לא יוצא כפי שאנחנו רצינו. שוב, עובדים איתנו הרבה על צניעות וענווה, על לקבל את מה שיש, על לעבוד עם מה שיש, על לא לרצות ולהתפנק יותר מדי. אז צריך מאוד מאוד לשים לב ב-19 לחודש. מה גם שהשמש במרובה לדרקונים, כל העניין הזה של זהות אישית ושל יצירה זה נקודת תפנית בשבילנו בזמן הזה, בקשר ליצירה האישית שלנו, לזהות האישית שלנו, למה שאנחנו בוראים פה מתוכנו החוצה בעולם. וגם הירח יהיה במרובע לשבתאי ולמרס. כלומר, יש לנו יום עם המון ביקורת ועם לא מעט כעסים, ואנחנו צריכים ממש, כמו שאמרתי לכם בשבוע שעבר, to take it easy ב-19 וב-20. מה שכן, מה שמגיע ב-19 גם לאיזשהו C, זה משולש בין אורנוס לבין שבתאי, שדווקא מצוין לעבודה יותר נכונה,
להתקדמות קדימה, לשינוי של מבנים קיימים בחיים שלנו ובתוכנו, ועדכון שלהם, שדרוג שלהם. אז קחו את המשולש החיובי הזה ותעבדו איתו ותתקדמו הלאה, תקחו את המבנים בתוכנו ובחיים שלנו שכבר לא צריכים להיות ישנים ולא מעודכנים, ובאמת לשדרג אותם ולהביא אותם אל החיים העדכניים, אל הקדמה, אל העתיד, אל מקום שהוא הרבה יותר נכון ומקויל עבורנו. להוריד הרבה מהמשקל העודף. ב-20 השמש תיכנס לתאומים, מזל טוב לכל התאומים, יעשה אותנו יותר סרברליים, יותר הגיוניים, קצב הרבה יותר מהיר, דגש על גירוי אינטלקטואלי, ואני חושב שפחות או יותר זהו לשבוע הזה. אני רוצה מאוד להודות לכם שהקשבתם, וכמובן כל שאלה ולייעוצים. ב-22 לחודש מתחיל קורס מתחילים חדש באסטרולוגיה התפתחותית איתי, כל אחד ואחד יכול להצטרף בלי ידע קודם, שיעורים שבועיים בימי רביעי, אם אני לא טועה, בין 8-9:30 בערב, דרך המחשב האישי שלכם, מהיכן שלא תהיו, כיתות קטנות ואפשרות גם לפרוס תשלומים. מאוד אשמח לשמוע מכם. בועז פיילר, שיהיה לנו שבוע מצוין, להתראות.